שנה את רוצה להיכנס לתעלה? לא. יש כאן גם חרך ירי. מהאונייה בטח. מהאונייה, אבל אני לא רואה אותה בכלל. אני רואה. אתה רואה אותה? וואו, וואו. איך קורה לה? לאט לאט. כאן עלית במדרגות האלה? לא, מה פתאום? לא עלית עד למעלה. מה פתאום? לא, שמתי לי. לא עלית עד למעלה. רק בצד השני רואים את הספינה עכשיו קצת יותר טוב. יש רעות. נכון. עד הענן הבא.